דמיינו עולם שבו כל מה שאי פעם תוכלו לרצות מגיע אליכם ללא מאמץ. תארו לעצמכם שאתם מתעוררים, קמים כל בוקר בידיעה ששפע הוא לא רק פנטזיה, אלא חלק אמיתי מהחיים שלכם. זהו תרגול פשוט, אך מעורר שינוי פלאי. השיטה הזו היא לא סתם רק רעיון משום מקום. זה מבוסס על עקרונות שאיתם עובדים האנשים המצליחים ביותר בעולם. וזה לא רק דיבורים. מחקר ואין סוף סיפורי הצלחה מגבים את זה. בסרטון הזה אנחנו הולכים לחשוף את הסודות הפשוטים מאחורי משיכת שפע והגשמה. זו גישה עמוקה שדורשת רק את הנכונות שלכם לאמץ את השינוי. אתם תגלו כיצד שיטה זו, כאשר משתמשים בה בכוונה, לא רק מביאה שפע לחייכם, אלא מבטיחה שהשפע יישאר איתכם תמיד. אבל זה לא רק עניין של כסף, זה לשנות את כל השקפת החיים שלכם. אתם לא רק צופים בעוד סרטון, אתם נכנסים לדרך חשיבה חדשה לגמרי. אם נמאס לכם לרדוף אחרי ביטחון פיננסי בלי סוף, אתם במקום הנכון. כשאנחנו חושפים את הסודות למשיכת שפע, זכרו שהמפתח טמון בתרגול כל כך פשוט, אך משפיע להפליא. לפני שנעמיק בצעדים המעשיים למשיכת שפע, חשוב להבין את הבסיס למה שגורם לצעדים הללו לעבוד, מעבר לאסטרטגיות ותכנונים כאלו ואחרים. הלב של הצלחה כלכלית טמון בגישה חיובית ושימוש בדמיון. זה רעיון פשוט, אבל יכול להשפיע בצורה עמוקה על החיים שלכם. תארו לעצמכם שאתם מתעוררים כל יום עם מוח מלא במחשבות חיוביות. רואים את עצמכם משיגים את המטרות הפיננסיות שלכם וחיים את החיים שתמיד חלמתם עליהם. זה לא רק חלום בעקיץ, הוא מבוסס על מדע של חוק משיכת המציאות הרצויה. אמונה ודמיון אינם רק רעיונות, הם כלים. על ידי מיקוד המחשבה שלכם בתוצאות חיוביות ותמונה מנטלית של המטרות שלכם, אתם מתכנתים את תת המודע שלכם לזהות הזדמנויות לאושר מסביבכם. אבל איך בדיוק רותמים את הכוח של הגישה החיובית והדמיון? בואו נגלה. התחילו את המסע שלכם להצלחה כלכלית עם שגרה יומיומית פשוטה. תארו לעצמכם שהשגתם בצורה מוחשית את כל החלומות הפיננסיים שלכם, והרגישו את הרגשות כאילו הם כבר מתרחשים. השיטה הזו היא לא רק לחשוב על זה, זה ממש להאמין בזה. על ידי אמונה חזקה במטרות שלכם, והדמיה קבועה שבה אתם רואים את עצמכם מגיעים לאותן מטרות, וכך אתם סוללים את הדרך לאושר להיכנס לחייכם. זכרו את הכוח של הגישה החיובית שלכם, וכמה ברור אתם מדמיינים את ההצלחה שלכם. אלה אינם רק צעדים לעבר אושר, הם עצם המשיכה שלו. בואו לחקור רעיון עוצמתי אך פשוט, העיקרון של לחזור פעם אחת בלבד. עיקרון זה סובב סביב ביצוע אישור או פעולה חזקה אחת, שמגדירה כוונה רבת עוצמה למשיכת אושר. תחשבו על זה, זה כמו לזרוק אבן לתוך אגם רגוע. הפגיעה הראשונית שולחת אדוות למרחקים. באופן דומה, על ידי הצהרה או פעולה עוצמתית אחת עם יכולת שכנוע והחלטיות, אתם יוצרים תגובת שרשרת שמיישרת את המשאבים, האנשים וההזדמנויות לטובתכם. המפתח הוא לא רק פעולה או המילים עצמם, אלא האנרגיה האינטנסיבית, האמונה והכוונה שמאחוריהן. זה בערך רגע של מיקוד אינטנסיבי ובהירות שבו אתם מיישרים את עצמכם עם הכוונה שלכם למשוך אושר. אז למה חזרה מדלת את עוצמת הכוונה? כאשר אנו חוזרים על משהו ללא השקעה רגשית אמיתית, כל חזרה הופכת פחות משמעותית. זה כמו להגיד מנטרה בלי להרגיש באמת את המשמעות שלה. המילים אולי שם, אבל המהות חסרה. עיקרון החזרה רק פעם אחת מאתגר את הרעיון שיותר ניסיונות תמיד טובים יותר. במקום זאת, זה מצביע על כך שמאמץ אחד מרוכז שנעשה מתוך אמונה ושכנוע מלא יכול להיות יעיל יותר. זה עניין של איכות על פני כמות. כשאתם משקיעים את כל האמונה, הרגש והמיקוד שלכם בהצהרה אחת, אתם משמיעים הצהרה נועזת ליקום. אתם מצהירים שהכוונה שלכם היא לא רק משאלה חולפת, אלא פקודה נחרצת. למעשה,
עיקרון החזרה של פעם אחת מזמין אותנו לחשוב מחדש על האופן שבו אנו ניגשים להגדרת יעדים ולהשגת עושר. זה לא רק על הפעולה עצמה, אלא על התואר והעומק של הכוונות שלנו שמאחוריה. כאשר אנו מרכזים את האנרגיה והאמונה שלנו בפעולה אחת חזקה, אנו יוצרים ערוץ רב עוצמה למשיכת עושר. גישה זו מדגישה את הצדדים הרוחניים והנפשיים של יצירת עושר. מה שמרמז שמצבנו הפנימי, בהירות הכוונה שלנו, תואר האמונה ועוצמת המיקוד חיוניים לא פחות אם לא יותר מהפעולות החיצוניות שלנו. אימוץ העיקרון הזה מלמד אותנו שהכוח האמיתי טמון לא רק בפעולות חוזרות, אלא בעומק השכנוע שלנו. זה מראה לנו שלרגע אחד של אמונה כנה יכולה להיות השפעה גדולה יותר על עתידנו הפיננסי, מאשר אין ספור ניסיונות שנעשו ללא אמונה אמיתית. כשאנו מנווטים במורכבות של הצלחה פיננסית, בואו נזכור שלפעמים הצהרה או פעולה עוצמתית אחת היא כל מה שצריך כדי להניע את הגלגלים למשיכת עושר. בתחום של משיכת עושר, לעשות פחות אכן יכול להיות יותר, ופעם אחת עשויה להספיק. חשוב להבין כיצד אנחנו יכולים לשלב את העיקרון החזק, אך הפשוט הזה בחיי היום-יום שלנו. עיקרון החזרה רק פעם אחת. שיטה שיכולה להגביר משמעותית את המסע שלנו להצלחה כלכלית. דורשת לא רק הבנה, אלא יישום מכוון ומודע. איך אנחנו משלבים את התרגול העמוק הזה בשגרת היום שלנו? מה שהופך אותו ליותר מסתם עוד משימה, אלא לטקס משמעותי שמקרב אותנו ליעדים הפיננסיים שלנו. הצעד הראשון הוא למצוא רגע של שלווה לבד עם עצמכם, אולי מוקדם בבוקר או מאוחר בלילה. במצב רגוע זה נשתמש במדיטציה שעוזרת לרכז את המוח והלב שלכם, ויוצרת קרקע פוריה לכוונות שלכם. ברגע שאתם ממוקדים, נסחו את המטרה הספציפית הקשורה לעושר שלכם בבהירות מרבית. דמיינו את זה בצורה חיה. הרגישו את הרגשות של השגת המטרה כאילו זו כבר המציאות שלכם. לאחר מכן, רשמו את המטרה או את האישור שלכם, ותחדירו לכל מילה אמונה ושכנוע. המעשה הזה הוא לא רק כתיבה, הוא הצהרה רבת עוצמה על המציאות העתידית שלכם. דחוסה למופע אחד ממוקד של אנרגיה וכוונה. לאחר שכתבתם את המטרה או האישור שלכם, קפלו את הנייר ושימו אותו במקום מיוחד. זה יכול להיות קופסה, יומן או אפילו קבור מתחת לעץ. במקום שמרגיש כאילו אתם שותלים זר. מתחילים משהו חדש. המעשה הפיזי הזה מחזק את הרעיון של חזרה רק לאחר שקבעתם את כוונותכם בחוזקה. ועכשיו אתם צריכים לשחרר אותו, מתוך אמון שהיקום יגרום לזה לקרות. לא ניתן להדגיש מספיק את החשיבות של להיות ברור, מחובר לרגש ומאמין בתהליך זה. כל צעד צריך להיות יותר מסתם שגרה. הוא צריך להרגיש כמו טקס מקודש. מעשה עוצמתי של אמונה ונחישות שמסמן את תחילת המסע שלכם לעבר השפע הכלכלי. באמצעות תרגול זה, אתם לא רק מייחלים לאושר, אלא אתם מכוונים באופן פעיל להפיכתו לאמיתי. לפני שנעמיק כיצד ליישם את העיקרון הזה עמוק יותר בחיינו, בואו נסתכל על כמה סיפורי הצלחה אנונימיים שמראים כמה חזק זה יכול להיות. אדם אחד, אמן שנאבק למכור את עבודתו, השתמש בעיקרון החזרה רק פעם אחת, כדי לקבוע כוונה ברורה למכור את עבודות האמנות שלו במחיר טוב. הוא דמיין ואישר זאת רק פעם אחת, באמונה חזקה וברגש. תוך שבועות פנתה אליו גלריה שהובילה למחירות הרבה מעבר למה שקיווה לו. זה מראה כיצד כוונה ממוקדת אחת יכולה להביא לתוצאות גדולות. דוגמה נוספת היא בעל עסק קטן, העומד בפני פשיטת רגל. הוא התמקד באופן אינטנסיבי בהדמיית הצלחת העסק שלו רק פעם אחת, תוך שהוא יוצק את כל התקוות והפחדים שלו. חודשים לאחר מכן, העסק שלו לא רק שרד, אלא סגסג, והגיע לשווקים חדשים שלדעתו היו בלתי אפשריים. הסיפורים האלה, למרות שהם שונים, חולקים מכנה משותף.
השינוי המדהים שמתרחש כאשר מיישמים בכנות ובצורה ממוקדת את עיקרון החזרה רק פעם אחת. אבל למה זה עובד? מבחינה פסיכולוגית, זה משפר את המוטיבציה והמיקוד. כאשר אנשים משקיעים את כל האנרגיה שלהם בפעולה אחת חזקה של הדמיה ואישור, הם יוצרים עוגן מנטלי. זה לא רק מחדד את המיקוד שלהם במטרה שלהם, אלא גם מגביר משמעותית את המוטיבציה שלהם. על ידי התאמת הפעולות וההחלטות היומיומיות שלכם עם היעדים הפיננסיים ארוכי הטווח שלכם, אתם מגדירים את עצמכם להצלחה. עיקרון זה נוגע לכוחה של האמונה בתת המודע שלכם. כאשר אתם מדמיינים בצורה עמוקה וחיה את ההצלחה הרצויה שלכם, אתם בעצם משכנעים את תת המודע שלכם שזה כבר קורה. גם אם תעשו את התרגול הזה רק פעם אחת, זה יכול לשנות באופן דרסטי את הלך הרוח שלכם. לחשוף נתיבים להצלחה שהיו מוסתרים בעבר על ידי ספק ופחד. עיקרון החזרה רק פעם אחת, הנתמך בסיפורי הצלחה אמיתיים ובתובנות פסיכולוגיות, אינו רק עדות למה שאפשר. זהו אור מנחה למימוש הפוטנציאל שלכם לאושר והצלחה. זה מלמד אותנו שלפעמים זה לא קשור לתדירות שבה אנחנו פועלים, אלא באיזה עוצמה אנחנו מאמינים בכוונות שלנו, שפותחות לנו דרך להישגים הגדולים ביותר שלנו. בעודנו מסיימים את המסע הזה, בואו נחשוב על התובנות החשובות שהשגנו. הצגנו את עיקרון החזרה העוצמתי של רק פעם אחת. פעולה חד פעמית ממוקדת כדי להניע משיכת שפע. חקרנו את החשיבות של חיוביות והדמיה כחלק מהנחת הבסיס להצלחה כלכלית. יחד עם תפקידו של חוק המשיכה, סיפקנו גם שלבים מעשיים לשילוב עיקרון זה בחיי היומיום שלכם. תוך שימת דגש על בהירות, רגש ואמונה בתהליך ודרך סיפורי הצלחה אמיתיים. היינו עדים להשפעה עמוקה של עיקרון זה, מחוזקת על ידי מוטיבציה ומיקוד מוגברים. כעת, אנחנו ממליצים לכם לאמץ חשיבה של שפע, ולתת לעיקרון החזרה רק פעם אחת, להנחות את פעולותיכם לעבר המטרות הפיננסיות שלכם. זכרו, זה לא כמה אתם עושים, אלא כוח הכוונה שלכם. זה מה שבאמת חשוב. זהו, עד כאן. תנו למסר הזה להיות מגדלור של תקווה והשראה. החלומות שלכם על אושר והצלחה נמצאים בהישג ידכם. ממתינים לכוונות הכנות שלכם כדי להחיות אותם. אמצו את המסע הזה בלב פתוח, ובאמונה בלתי מעוררת בהצלחתכם הבלתי נמנעת. אנו מזמינים אתכם לתמוך בנו על ידי לייק לסרטון זה והרשמה לערוץ שלנו. הצטרפו אלינו למסע היוצא דופן הזה לעבר חיים של שפע והגשמה. ביחד, בואו נפתח את הדלתות לחלומות שלנו ונצא לעולם שבו הכל אפשרי. תודה שצפיתם, ועד לפעם הבאה זכרו, אושר הוא לא רק יעד, אלא מסע של אמונה, חזון ושינוי.